שלום לכולם, כאן שלי ממקצועני רביט עם עוד טיפ לעבודה מהמקצוענים. הפעם אני רוצה לדבר איתכם על בעיה נורא מעצבנת שיש לנו איזשהו אלמנט בתוך הרביט שאנחנו פשוט לא מצליחים לבחור, אבל רגע לפני שניכנס לטיפ, תוודאו שאתם עוקבים כמנויים אחרי הערוץ שלנו ביוטיוב, ואם אתם רוצים לעקוב אחרינו גם באינסטגרם או בפייסבוק וברשימת התפוצה, בבקשה תירשמו. אז בואו נתחיל. הבאנו קובץ אוטוקאד לתוך הרביט, ועכשיו אני רוצה לבחור אותו, להזיז אותו, ואני מנסה לבחור ופשוט לא מצליחה, לא משנה מה אני עושה. זה יכול להיות מאוד מתסכל, אבל יש לזה פתרון מאוד פשוט. דרך הריבון, בכפתור השמאלי ביותר שלנו, הכפתור של הסלקט, יש לנו אפשרויות בחירה נוספות בחץ הקטן הזה למטה. אז בואו נפתח אותו, ונראה שבעצם הוא לא בוחר את הדברים שלא מסומנים ב-V. אז למשל, אם אנחנו רוצים לבחור את ה-Pinned Elements, נסמן כאן V. מה שקרה זה שהתוכנית נכנסה ומיד ננעצה במקום, ואז אנחנו לא יכולים לבחור אותה. אבל ברגע שסימנתי את ה-V הקטן הזה, אפשר לראות שניתן לבחור, ועכשיו אני יכולה גם להסיר את הפין ולשחק עם התוכנית. רוצים עוד טיפים לעבודה? היכנסו לבלוג באתר מקצועני רביט ותראו את כל הטיפים שלנו מכל הזמנים.